באיזה גיל את ממליצה למות? אני לא ממליצה. אני לא ממליצה למות. לא, בסדר, את אמרת שזה לא תענוג להזדקן. לא, זה לא כי יש פה כאבים, ופה קשה לעשות את זה, וקשה לעשות את זה, ואין חשק, ואין זה. זאת אומרת, אני לא יודעת, זה לא... מצד שני, אני לא רוצה למות, אני רוצה לחיות, כי זה מעניין, אני סכנית לדעת מה יהיה. וכשאת רואה מה קורה, למה מעניין אותך? לא, אבל מצד השני, עוד פעם מצד שני. זה יש רק שני צדדים, אין יותר. לא, אז עוד צד, אז אני, לצלי יש עוד צד. כן. הכל לא מראה שיהיה יותר טוב, אני לא מאמינה שהכל יכול להיות יותר גרוע, לא מאמינה שיהיה טוב. אבל כשאת אומרת הכל יהיה יותר טוב או הכל יהיה יותר גרוע, זאת אומרת שאת לא מאמינה, על מה את מדברת כשאת אומרת הכל? החיים בארץ, אני מתכוונת לא אישית אני לא מדברת, אישית יש לי חיים טובים והיו לי חיים טובים כל הזמן. אז מה, על מה בדיוק את מדברת? אני מדברת על החיים בארץ, על החיים בארץ בכלל, כן? החיים של מי? כי יש כאלה שחיים מצוין. בתור עם ישראל, אני לא מדברת על בודדים, אני מדברת בתור עם. שזה היו חלומות להקים מדינה ותהיה מדינה, ואני חשבתי שתהיה מדינה יותר טובה מכל המדינות בעולם, שהיות ואנחנו יהודים סבלו וזה וזה, אנחנו נדע איך להתייחס לאחרים. מסתבר שזה לא ככה. וזה מה שקשה לי, כן? שאנחנו לא יודעים להתייחס לאחרים, גם אפילו לחלק מהעולים החדשים שלנו, שלא יודעים איך להתייחס אל האתיופים. פעם בזמנו זה היה אפילו אל הפולנים, אל הגרם, אל היקס, אל ה... כל מי שהיה זר, כל מי שלא היה ישראלי, היה קצת מוקצה, וצחקו ממנו. אני זוכרת שהייתה לנו ילדה שבאה מפולניה, עשינו לה את המוות, כי היו לה עגילים עם חורים, והיו שני ילדים שבאו מאמריקה שלמדו איתי, והיו להם מכנסיים עם שלייקס, עם כתפיות, עשינו להם את המוות. וסנדלים עם גרביים. כל הדברים האלה שלא כמו שאנחנו היינו, ילידי הארץ. וזה לא טוב, זה ודאי שזה לא טוב. ואני אומרת כל הזמן, המזל שלי שנולדתי בארץ ושההורים שלי באו מרוסיה, שדיברו רוסית ושהם היו ככה ידועים בקהילה בתל אביב, כן. אנחנו היינו משפחה מאוד מקובלת, לא אגיד חשובה, אבל מקובלת וידועה. אז זה היה מזל שלי שככה גדלתי. לי היה מזל, כל החיים היה לי מזל, גם שנשארתי בחיים. אם זה לא צחוק, אם לא דוקטור וינסברג, אני לא הייתי נשארת בחיים. זה בטוח, רק הודות לדוקטור וינסברג נשארתי בחיים. שהוא נתן לך סתירה. לא אחת, כמה סתירות טובות, כי אני לא רציתי לעזוב את כפר עציון. זהו, כי הבטחתי לאלדד, שאנחנו נחזור ביחד. אבל דיברנו... של הילדים שלנו, אם לאו 20, נעשה יום הולדת, הרי. ובאמת, מלאו לי 20 בגוש, גם לאלדד, אלדד היה תאום שלי. אז באמת, שמלאו לכם 20, עשינו יום הולדת גדול, הזמנו את כולם, כי זה מה שהבטחנו, יום הולדת 20 לחגוג. ואני קיוויתי שיהיה יותר טוב, שלא יהיו מלחמות יותר. לא חשבתי שאתם תהיו בצבא, והנה אתם בצבא, והנכדים שלי בצבא, וזה קשה, זה קשה. זאת אומרת, אני לא רואה סוף לזה, ולא יהיה סוף. למה לא יהיה סוף? כי אנחנו לא מוכנים כנראה להסתדר עם השכנים שלנו ערבים. הם לא מוכנים, אנחנו לא מוכנים, שאני יודע. זה מה שאני מפחדת, שזה עצוב. ככה לחיות, זה נורא. ואת עדיין בכל זאת סקרנית לראות מה יקרה. זהו, אני סקרנית. זאת אומרת, למרות שאת חושבת שלא יהיה טוב. אני מפחדת שלא יהיה טוב. אני לא שאני חושבת שלא יהיה טוב. אני מפחדת שלא יהיה טוב. אז מה צריך לעשות? אני לא יודעת מה. צריך לשנות הכל. צריך, למה אנחנו לא מתייחסים אל הערבים, אל שגרים בארץ, כמו של התושבים שלנו? כמו אזרחים.
הם אזרחי המדינה. הם לא כמו, הם אזרחים. הם אזרחי המדינה, אז בדיוק. אז למה לא מתייחסים אלינו, אליהם, כמו שאנחנו מתייחסים אחד לשני פה? נכון. למה באמת לדעתך? אני לא יודעת. כן, אני חושב שאנחנו מפחדים אולי, לא יודעת. למה, למה, למה הבדואים חיים בצורה כזו? נכון שהם לא עושים שום דבר, אז צריך לעזור להם. לא, המצב הוא לא טוב. לא, כל אחד חושב מה לעצמו, מה, מה לעשות לעצמו, מה שיהיה טוב. וזה לא, אני לא רואה ככה את העתיד. כל אחד עושה לביתו מה שאומרים, כמו שאומרים, להרוויח יותר כסף, וזה בסדר. אבל לא כל כך חושבים על המדינה, על הארץ. כל אחד חושב על עצמו. ועל האזרחים ועל התושבים. פעם היינו חושבים גם על הארץ, על המדינה, על האנשים. עכשיו לא, אני חושבת ככה, אני לא יודע. זהו, מצד אחד אני רוצה לחיות עוד הרבה שנים לדעת מה יהיה פה. מצד שני לא אכפת לי עכשיו כבר למות וגמרנו. אני סקרנית לדעת מה יהיה. הארץ כל כך הרבה נהרגו, כל כך הרבה גם חברים שלי נהרגו. והם היו צעירים, והם לא חיים. אלדד, תאום שלי, כן, נהרג, היה בן 20. זה עצוב, זה עצוב. אולי ככה זה גורל, אני לא יודעת מה יהיה גורל הארץ הזו, המדינה הזו, האנשים פה, אני לא יודעת מה יהיה. אין לי מושג. כל אחד כאן חושב על עצמו, חושב על ביתו. יש גם משקרים, מזייפים, והכל על חשבון. לכם לא מתביישים. אני נזכרת, כשהייתי במשלחת שאני אמרתי להם שאנחנו מקבלים יותר מדי כסף, אז אפילו אז כעסו עליי שאני מדברת, החבר'ה שלי. למה אני צריכה להגיד דבר כזה? כי אמרתי שזה המון כסף אנחנו מקבלים. אז, התחלת המדינה. 1949? אני יודעת באיזה שנה, עד שלו אותי שנים, אני לא יודעת. כן, אחרי שחזרתי מהשבי. זה מה שמרגיז אותי, שלא מתייחסים לאנשים. זה לא, אנחנו לא יודעת, בני אדם כנראה שבני אדם בכלל, לא דווקא היהודים, אני חושב שזה בכלל בני אדם. זהו, מה אני אגיד לך? זה עצוב, לי עצוב. מצד אחד אני רוצה לחיות עוד 200 שנה. אני רוצה לדעת מה יהיה פה. אני סקרנית לדעת מה יהיה פה. נורא, אני רוצה לדעת מה יהיה גורל הארץ הזו, איך יהיו. עכשיו, יש בעיות. אבל תמיד יהיו בעיות. לא יודעת. המצב לא טוב.